יאללה, את בווידאו, מותק. תרימי אותו. לא מתרומם. בווידאו אי אפשר לעשות את הזום הזה? תרימי, מותק, תרימי. לא יצלם אותך כל החיים פה. לא רצית לבוא, אה? לא רצית לבוא כדי לא להביך אותי עם הדגים הגדולים. הבנתי אותה. הנה זה בא. הנה זה בא. הנה הוא בא. הנה הוא בא. תהי מוכנה לשחרר לו. אני מפחדת. לא, לבד הוא מושך. בסדר, תביא אותו, תביא, בכוח, תשימי יד על החוט. לא, צריך לפוצץ את הרולר, תשימי יד על החוט. אמרתי לך, תחזיקי את הרולר, לא את המקל. עם יד שמאל, תחזיקי את הרולר בו, ואז גם תהיה לך שליטה יותר טובה על החוט. לא נוח לה עם קריש כזה. הנה. אף פעם לא יצלמו איתך כמוני. מור מאור עקיבא והקריש מג'סר. קדימה מור. אף קריש לא יכול לנצח אישה מרוקאית מאור עקיבא. תגיד עוד פעם. היא צוחקת, אור עקיבא. תרימי אותו למעלה כבר, אור עקיבא. בעיניי האור עקיבא. קריש ארס. החכה של מנש לא נשברת, חבר'ה. מטורף. תרימי, נו, בוא נגמור עם זה. נשחרר אותו, נו. חברים, אתם רואים פה שילוב של רולר עבט עם מקל של מייג'ור קראפט. מלחמה מטורפת. של שנה וחצי. של שנה וחצי אומנם. אבל מלחמה כזאתי. מור ניצחה, אנחנו תכף נחזיר אותו למים. יאללה, תרימי את המקל. תרימי. וואו. לא בא לי שיוכל אותי. תלם אותי איתו. איזה דבר. יאללה, בוא נגמור עם זה.